במשחק הראשון הרצליה חזרה מפיגור 7 נקודות בתחילת הרבע האחרון וניצחה 70-68. סינגלטון חסם את אבנס בהתקפה האחרונה, אם אתם זוכרים. בשני הפועל תל אביב. יפתח זיו עם ניסיון ראשון. הנה כבר עשה לראשון. הרצליה בינתיים לא מסתדרים עם זה. מעניין יהיה לראות באמת ביני, אתה יודע, את הפועל אחרי הדרבי, איך זה ישפיע עליה. בשנה שעברה זה לא השפיע כל כך טוב. הנה וויליאמסון עם שלשה. עיבוד כדור. הרצליה רצה, סינגלטון צריך לתת איזה ליקוביץ', אבל סינגלטון אומר, וואו! אף אחד לא יעצור אותי. בוא נגיד שהוא הגיע בזמן, וכמו שצריך, להרצליה, צריך לנצל את ההזדמנות הזאת. פייטר בעיקר. באמת, כמו שאמרת, אתה יודע, גם... כן, כולנו זוכרים איך זה הסתיים שם. סמואלס, מחוץ לקשת, בום, יש לו 3 נקודות. והנה הרצליה חוטפת, זליקוביץ'. שימו לב לירידה, באמת, לא משהו נקרא לזה כך אצל הפועל, אבל הטיסנים של הרצליה מצליחים לקלוע. אבל גם רוטברט יודע, בום, יפה. איזו טעות. וגם זה יפה, יופי של שיתוף פעולה. הירידה של הרצליה להגנה זה משהו מזעזע. אבל כנראה שהביטחון קצת נפגע אחרי הניסיון הקודם. והנה קרופו בצד השני. סינגלטון עם ריבאונד, דניס. עובר אחד, עובר שניים, שלושה, עכשיו המסירה, ווואו! קארם אשור מעופף לשמיים. כי לימונה תכנס כרכז, הוא מתעסק יותר בניהול המשחק. שוב הפועל תל אביב, לימונד, ינסה לקחת את זה עד הסוף, 3 שניות לימונד, סוף סוף זה נכנס, יש לו 4 נקודות, רביב לימונד. גיל אמיתי. רוטברט רוצה שלשה, רוטברט מקבל שלשה, יפה מאוד. סינגלטון לדניס, מוציא כדור החוצה, הנה בסמואלס. גם הרצליה יודעת לקלוע מחוץ לקשת. אנחנו כבר אומרים שבוע טוב, שבת יצא. ואנחנו מקבלים ציוצים מכבוד הרב ליסר. זה ליקוביץ', שם את זה בפנים יפה. הנה עוד מסירה לקארם אשור. לשלוש, טוב מאוד! אבירם זה ליקוביץ'. 34-28, מוציא את הכדור, זה ליקוביץ', הוא לוקח עוד זריקה. קרופורד, ואנחנו מכירים את התנועה הזאת. כמה פעמים ראית אותה תנועה? אותה פינה, אותה כניסה, אותה הטייה. 36-28. קרופורד עם 5 נקודות, זה נכנס לתמיר בלאט. ליקוביץ' מוציא, קרופורד רוצה עכשיו שלשה, קרופורד! בום! מריץ קדימה, בוא נהנה, בום! איזה יופי! בום קרופורד! 73-49, ניסיון מחוץ לקשת, מתן האור קולע שלשה. קונגר, לימונד, עושה הטעיה, זורק, צולף. שני נקודות יש לו. יפתח זיו, הנה המסירה לסינגלטון, ינסה פעם נוספת. על וויליאמסון, זורק על הראש שלו, פנימה. סינגלטון! מעניין אם הוא יודע את זה, ובספסל שלו יודעים את זה. קרופורד. כדור מצוין, יפתח זיו. ואמרנו, הגנה בהפועל תל אביב היום. ילך עד הסוף, הנה מסירה רוטברט, נחסם, אבל זה נכנס. מונד, רץ קדימה. מצוין, ברוטברט. זליקוביץ', רוצה שלשה, זליקוביץ', פוגע! סי קריירה, אבירם זליקוביץ'. אולי סוף המשחק הזה. ניצחון יהיה של הרצליה. רובין, גם הוא קולע. אופי רוטמן נמצא על המשחק. רובין, לא זורק. המשחק הזה מסתיים. 101-80, 21 נקודות יתרון לבני הרצליה. שומרת שוב על הבית, ומיד, כמו תמיד, הילדים מסתערים לתוך המגרש להתחכך בכוכבים שלהם.